אז שלום לכולם וברוכים הבאים לעוד סרטון חדש, איך לעשות קריירת מאמן בפיפו 2021. אז כמו שאתם רואים, אני עובר לזה, והנה פה אתם רואים את זה, אני מזיז עם השלט ככה. ככה אתם רואים זה זז עם הצ'ויסיק הימיני, והנה אתם רואים שהפנים של אמבפה, אני נכנס אליהם. כפי שאתם רואים, אני עולה למעלה, נכון? יש לכם פה אחד למטה, אחד למעלה, אז למעלה. יש לכם פה שחקן, יש לכם פה מאמן. בואו נעשה על שחקן. אם אתם רוצים, אתם יכולים למשל, נגיד, זה שחקן, נגיד, אם אתם רוצים שחקן מקומי, למשל, אתם יכולים לשחק באיזה שחקן שבא לכם, בשוער, יכולים לשחק אפילו בשחקן. שחקן עצמו, כמו אמבפה, אתם יכולים לעשות ממנו קריירת שחקן. ופה זה פשוט שאתה בוחר בן אדם. הנה למשל זה, אתה בוחר למשל את כל אלה, אתם רואים? כל האנשים האלה אתם בוחרים. הבנתם? אני בקטע שלי נראה לי אבחר אותו. יאללה, עכשיו תראו, בואו נעשה לו מספר 7. כתוב לו השם, בואו נראה. פעם אחד, בוא נעשה אותו בין 16, כי תדעו, כמה שהוא פחות יותר קטן, ופה למטה זה הגיל, כמה שפחות הוא יותר קטן, ככה הוא יהיה לו יותר קריירה, יותר יהיה. והנה פה אתם רואים את הגובה שלו, הנה למשל, נגיד, אתם מזיזים, תסתכלו איזה גובה, עכשיו בוא נראה לכם מה הכי גדול. מסתכלים, אתם רואים, הוא נהיה יותר גבוה. עכשיו אנחנו נעשה נגיד ככה, סבבה, כזה. עכשיו בוא נלך, בוא נראה, בוא נעצב אותו. נגיד, נשים לו שיער. לא, בוא נשים לו שיער, בוא נראה איפה יש. בוא נראה. בואו נראה, הנה פה. הנה, כפי שאתם יכולים לראות, יש פה הרבה שיער. בואו נבחר אותו, כאותו. עכשיו נשים לו כזה שפה. כן, לא. יופי, עכשיו בוא נעבור, בוא נבחר איזה חולצה, משהו, לא, נעליים, פתחתי פה הרבה נעליים, אז בוא נגיד נשים לו, עזבו, בוא ניקח מהסוף, נשים לו נעליים, כאלה, עכשיו. עכשיו נגיד נשים לו כזה ליד, כזה, זהו, עכשיו בואו נבחר את הריקוד שלו. כפי שאתם רואים, יש פה מלא ריקודים וזה. בואו ניקח את הריקוד הזה. לא, הנה זה של קריסטיאנו רונאלדו שעושה סי, וזה של קיליאן אמבפה יש פה. טוב, פשוט בוא ניקח את זה. הנה זה של סוארז. טוב, בוא ניקח את זה, יאללה. וזהו. כפי שאתם רואים, זה כל מה שצריך לעשות, עשיתי לו מספר 7, 2000 וככה וככה, בן 16. עכשיו אתם יורדים פה למטה ועושים מיקס, זהו. עכשיו בואו נראה איזה קבוצה. בואו ניקח את מנצ'סטר סיטי, לא. דימה, בואו ניקח את פריס סן ז'רמן. אתם רואים, לקחתי את פריס סן ז'רמן. עכשיו, תסתכלו פה,
לא, פה אתם לא צריכים לעשות כלום, כולה אתם צריכים לרדת למטה, ללחוץ פה, זהו, X. עכשיו צריכים לחכות עד שזה יהיה סבבה. והנה, זה נגמר. עכשיו צריך לעשות רק את זה. בואו נראה. והנה, עכשיו אפשר לשחק פה. אתם רואים, הנה אפילו אני פה מופיע. זה שאני מקפיץ. עכשיו אתם יכולים לראות. פה אני רואה מי משחק איתי מזה. אני נכנס לשם. פה זה הגדרות, כמה זמן, כל דבר וזה. זה מדהים. יש לנו את בורוסיה דורטמונד. היא בזה שלנו. אנחנו באים מול הקבוצה הזאת עכשיו. טוב, מקווה שנהנתם. להתראות. נתראה בעוד הרבה סרטונים כאלה.